רבנו מגלה לנו שאחת הדרכים היסודיות ביותר להמשיך דעת אמיתית זה על ידי התקשרות עם הצדיקים. על ידי שאנחנו מתקשרים עצמנו עם הצדיקים, וזה על ידי לימוד תורתם, על ידי להגיד את שמות הצדיקים, יש ספר שרבי נתן חיבר, שמות הצדיקים, להגיד כל יום דף אחד, עמוד אחד, כל אחד לפי יכולתו להגיד שמות של צדיקים, להגיד הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, ובפרט עם רבנו הקדוש, נחל נובע מקור חוכמה, שמחה ואמונה, רבנו נחמן בן שמחה בן פגה, זכותו תגן עלינו בכל ישראל. כאשר אדם מחבר את ליבו ומחשבתו ונפשו עם הצדיקים האמיתיים, על ידי זה נעשה צינור ודרך וכלים שאצלנו לקבל את אור הדעת האמיתית. ומהי הדעת האמיתית? כתוב בתורה, וידעת היום והשיבות אל לבבך, כי השם הוא האלוקים. האלוקים זה נקרא הנהגה של העולם הזה. השם זה השגחה פרטית. הדעת האמיתית זה לדעת שכל מאורעות שעוברים עלינו, כל מה שעובר עכשיו על כלל ישראל, מאורעות עוצמתיים מאוד, קשים מאוד, הכל זה בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא, בורא עולם מנהיג את הכל, אין עוד מלבדו, ולא רק שהוא מנהיג את הכל, הוא מנהיג את הכל לטובה. על ידי התקשרות לצדיקים נמשך עלינו הדעת האמיתית. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.